אוקיי, השידור הזה הוא יהיה בעברית לחבר'ה שלא מבינים רוסית ורוצים לדעת מה קורה בתחרות. היום אצלנו 18 בפברואר, יום רביעי, אנחנו ביום האחרון של התחרות, מחר הסיום ב-11 בבוקר, ב-2 בצהריים אמור להיות טקס הענקת הפרסים. עכשיו נחכה, אולי עוד כמה חבר'ה יצטרפו לראות, חבר'ה שרוצים לדעת בעברית מה קורה בתחרות. אני לא מתכוון לעשות שידור ארוך, כי מחר יום מאוד קשה, יכול להיות שגם לילה תהיה קשה, יהיה קשה. אז אני צריך לקפל חלק מהציוד שכבר לא נדרש, ולהכין את עצמי למחר. מחר יש הרבה סידורים שהם בהרבה מקרים איפשהו מתנגשים אחד עם השני, אז צריך להיות גם מוכן לזה. בקצרה, לאלה שיראו את השידור אחר כך בהקלטה, היום היה יום יפה מאוד מכל המחידות. היה יום יפה כי היה, בסופו של דבר יצא שמש ונגמר הגשם וגם הרוחות וגם הגלים, ואז החבר'ה שלנו פשוט הייתה להם אפשרות להתחיל לדוג נורמלי במרחקים הסדירים שהם רגילים לעבוד ולא ממש ליד קו המים. תוצאות הן מאוד מאוד יפות. מיום ראשון שהתחלנו תחרות ועד היום בערב, תפסנו טון 469 קילו. זה לא כאילו, בוא נגיד טון וחצי. ממש לא רע. לא הרבה תחרויות שלנו בכלל, כי זה התחרות מספר 12. ב-12 שנים שעשינו את התחרויות, יש לנו, זה תכלס תחרות השלישית עם התוצאות טובות. ברוב מהם היו סך הכל אחרי סיום 500 קילו, 600 קילו. פעם הגענו לטון ושמחנו פשוט מעל ומעבר, חשבנו שזה הכי טוב שרק יכול להיות, אבל בעצם בעבר גם אמרתי כמה פעמים ש-2019 זה היה טון ו-700, וזה בעצם היה שיא שלנו של כל השנים. הייתה שנה מדהימה מבחינת הדייג קרפיונים, וקרפיונים היו פי 2 בגודל ממה שיש עכשיו. אבל זה ברור, כי כמו שאמרתי, שנתיים יש לקרפיון אפשרויות להשרצה בהרבה מקומות בכנרת. זה אומר שזה יוצר המון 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 קרפיונים קטנים במשקלים של 500 גרם עד קילו וחצי, ואנחנו רואים את זה לפי הממוצע. היום היא עומדת ב-2 קילו, ולפני שנתיים זה עמד על 4 קילו. אז יש את ההבדל, כן? וגם אחת הכמות הדגים, שנה שברה, כאילו לפני שנתיים, שעשינו טון ו-700, היה לנו משהו כמו 300 משהו קרפיונים סך הכל שנתפסו ונשקלו, ועכשיו יש כבר 702. שתחשבו גם על כזה דבר, שבעצם 702 קרפיונים, זה אומר שזה פי 2 עבודה תכלס לכל הספורטאים, כי להגיע לאותם משקלים כמו שהגענו ב-2019, צריך לעבוד כפול, לעשות הכל כפול, גם זריקות ומשיכות והכל הכל הכל. אנשים באמת עייפים לגמרי, חלק כבר התיישו וחורפים מה שנקרא, אבל יש אלה שנלחמים, מה שנקרא הסירון העליון, כן, שנלחמים על מקומות, או מקום ראשון שני שלישי, או מקום ראשון שני שלישי, לא, או מקום ראשון בזון, מה שנקרא. אז זה, בסופו של דבר זה פלוס מינוס 6 קבוצות, לא, יותר, כי בעצם גם עוד שתי קבוצות, 3 קבוצות שמתחת לזה, גם להם יש סיכוי די גדול להגיע למקום כזה נכבד, לפחות מקום ראשון בזון, יש סיכוי.
אם לעבוד קשה. אז לילה האחרון זה ממש לילה, הוא מחליט שכולם יעבדו. זהו, מחר בשתיים, באחד זה שריקה, זה סיום התחרות, אחר כך החבר'ה מתחילים לקפל את הציוד. שופטים באותו זמן נמצאים בסקטורים, כאילו אחרי השקילה הראשונה שהם עושים ב-8-9 בבוקר. מה שנקרא שלום. הגשם מתחיל עוד פעם. אני יודע שלפי תחזית, כן, פלוס מינוס מזמן הזה, ועד שבת אמור להיות גשם. אז בעייתי כמובן לעבוד תחת גשם, גם לשופטים, גם לקפל את הציוד, לקפל מחנה, תחשבו על לקפל אוהל שהוא רטוב כולו, וזה בעיה, כי אם אין לך מקום, איזשהו חצר או משהו, איפה שאתה יכול לייבש אותו, טיפה בעייתי, כי יכול להירקב לפעמים. וזהו, 11 סיום, אחר כך בשתיים אנחנו כנראה נעשה את הטקס בחוף לבנון, במקום איפה שתמיד היה לנו מחנה שופטים בעבר. השנה לא היה, בגלל שלא הצליחו למצוא לנו איזשהו מקום נורמלי, כי הכל היה תפוס בכל מיני ציוד. ואני מקווה שבסביבות שעה 17:00 בערב לפחות, אנחנו נצליח, אני מדבר אנחנו, זה אני ואולי כמה שופטים, לצאת מפה לכיוון הבית. אז אולי בשעה 19:00 אני אכנס לבית, מקלחת חמה. חלום, בקיצור. טוב, אז בזה אנחנו נסיים. כבר 11:30. מי שמצטרף רק עכשיו, שיסתכלו, פשוט גלגלו את השידור אחורה להתחלה, איפה שאני אומר על התוצאות. אז אני פשוט בקצרה אני חוזר. משקל כולל טון 469 קילו, 702 דגים. במקום ראשון עד עכשיו, ומחזיק את זה כבר כל הימים האחרונים, זה קבוצת קרסיקי עם 207 קילו. כרגע במקום השני קבוצת ברדקס. מקום שלישי קבוצת בבור אל פוקס. ועוד חבר'ה שיש להם סיכוי, זה ג'טסטרים, לידר ואסה. שבעצם יכול להיות שהם יהיו במקום ראשון של זון, מה שנקרא. אז בשעה 2 אנחנו ננסה לצאת לשידור חי מהטקס. אם זה, השידור הזה לצערי הוא יהיה כנראה ברוסית רובו, כי אתם מבינים, עכשיו מ-16 קבוצות שנשארו יש שתי קבוצות דוברי רומנית או עברית, ואני לא בטוח שהקבוצות האלה יישארו עד הסוף, כי אני רגיל שהחבר'ה הרומנים הם פשוט, אם הם לא זוכים במקום ראשון, שני או שלישי, הם מתקפלים ומוצאים איזושהי סיבה מאוד חשובה למה הם חייבים לזוז ולא נשארים. אז אם ישארו רק קבוצות של דוברי רוסית, כמובן השידור יהיה ברוסית, רק אחרי שאני אחזור הביתה, שיהיה לי זמן ואני אוריד כל השידורים האלה למחשב ואתחיל לעשות להם, לאבד אותם בצורה נורמלית, לעלות ליוטיוב, אז שם אני אעשה איזשהו כתוביות או משהו שגם החבר'ה דוברי עברית הבינו על מה מדבר. אוקיי, אז לכולכם תודה רבה, נתראה מחר. תעקבו אחרי דיווחים שלי, אני מקווה שיהיה לי זמן לעשות תרגום של הדוח שאני מכין בדרך כלל לעברית. זה ייקח המון זמן, זה יכול להיות אפילו ייקח חודש, אבל עדיין זה מה שיש. כרגע אין לי מישהו שיש לו כל כך הרבה זמן לבזבז על התרגומים. תודה רבה לכם, לילה טוב לכם, ולילה פעיל וסוער למשתתפים. ביי!